אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו בשטח, אבל לא בשטח בארצות הברית, בשטח בישראל. רצינו לעשות לכם עוד כמה סרטונים של הסבר על האתרים השונים שהמשקיעים מתחילים משתמשים בהם, ובמקרה הזה זה יהיה על טרוליה. אתה רוצה לספר משהו בקצרה? כן, זה אתר שהרבה משקיעים מאוד אוהבים אותו, הוא מתייחס הרבה לנושא של פשיעה. אז זה השטח, מה שאנחנו קוראים, שזה אנחנו לוקחים אתכם לשטח. נושא של דמוגרפיה, נושא של מה קורה בעצם, יש שם נושא של התייחסות של בתי ספר, המון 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 מידע יש באתר הזה, אבל תראו שצריך לקחת את הדברים הנכונים לכם, ומשם בעצם להמשיך לעוד אתרים, עד שאתם שקטים יותר עם ההשקעה שלכם. אז תצפו ותהנו. תראו, את טרוליה זה עוד אחד מהאתרים שאני קורא להם האתרים למשקיע המתחיל, שהם יכולים ללקט מידע. גם לנו זה משמש כמידע כיזמים, אבל שוב, יש פה, זה אתר עם הרבה הרבה מידע, אפשר ללקט ממנו הרבה מידע, אבל הדברים העיקריים יותר שמעניינים בדרך כלל את הצד של הקונים של נכסים. אתר טרוליה מתמחה בנושא של פשיעה, בדרך כלל, בסדר? כי יש פה הרבה הרבה מידע. שימו לב, באתר למעלה אפשר לראות בייר, רנד, מורגד, נושא של התייחסות למשכנתאות ועוד הרבה מידע. אנחנו מתייחסים לקנייה של נכס, לא למחירה של נכס. אנחנו שמים את הכתובת של הנכס, אוקיי? בדרך כלל כל אתר משלים לכם גם את הנכס שאתם רוצים. אני אתן לכם את האופציות, אני בוחר את הנכס הזה. זה נכס שאנחנו קנינו במחיר זול יחסית, שיפצנו אותו בהרבה כסף. פה התמונות לא מעודכנות, אבל פה יש לכם מידע ראשוני. אתם יכולים לראות פה למעלה את הכתובת של הנכס. בנוסף פה את הכתובת, כולל הזיפ קוד, כמה חדרי שינה, כמה אמבטיות, כמה סוויר פוד, ומה טוטל הלוט, בעצם זה השטח שיושב עליו, ואיזה סוג של נכס זה סינגל פמילי הום. חשוב, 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 כל הנתונים האלה לבדוק שהם נכונים, תמיד משווים את זה מול הקאונטי, המחוז עצמו, כי הרבה פעמים תראו שפה המספר הוא לא נכון, ופה המספר הוא לא נכון, ולפעמים זה יכול להיות 3-2, ולא 2-1, יש להם לפעמים טעויות, שווה לבדוק את זה. פה אתם רואים הנכס, מה המחיר שלו, אם הוא עומד למחירה, לא עומד למחירה, ונושא של משכנתה, הם כותבים פה, בסדר? צד ימין, נושא של מתווכים, הנה קייטי המדהימה שכבר דיברנו עליה, אז דרכה אפשר לקנות את הנכס. אנחנו יורדים למטה, מתחת לתמונה בעצם, שפה יש לכם 6 תמונות, אוקיי, אפשר להיכנס לראות את התמונות, פה יש לכם מספר דברים שקשורים בעצם לסביבה של הנכס, בואו נתחיל מהמפ ויו, אז אפשר להיכנס בעצם ולראות את הנושא הזה של איפה הנכס, כאילו תמונה של הנכס, בין אם זה מפה, וזה יכול להיות גם תמונת לוויין. שימו לב שאומנם הוא נשען על גוגל מפ, בגוגל מפ היום התוכנה הרבה הרבה יותר מתקדמת ומשוכללת לנושא הזה. אפשר לראות אם זה מעניין אתכם, לעשות סיבוב של המפה, כל הדברים האלה תשחקו עם זה, פשוט מאוד. סטריט ויו, אתם בעצם זה אותו דבר, זה כבר לוקח את זה מגוגל מפ, אתם יכולים לראות את המיקום של הנכס, אתם יכולים לראות את הנכס, ואתם יכולים לעשות הצידה וקדימה צעד, ובעצם קצת לצעוד בנכס עצמו, כמובן, כמו שתמיד אנחנו אומרים, לבדוק מתי הדבר הזה הותקן. כי לפעמים אתם יכולים לקבל תמונות מהיזם של הנכס ותגידו, שמע, ברחוב זה לא נראה אותו דבר מה שאני רואה בטרוליה או בגוגל מק, צריך להסתכל מתי הדבר הזה צולם. אנחנו ממשיכים. סקול, נושא של בתי ספר. למה הוא לא כותב לי פה? הנה, פה יש לכם public health. הוא לא מראה לנו פה. הנה, פה בצד ימין, נכון. תודה רבה. טוב, אני לא משתמש בזה לסקול, אני משתמש בזה לקריים. בסדר? ואז פה אתם יכולים לבחור איזה בית ספר אתם רוצים, ופה אתם עושים בעצם זום אאוט, אתם יכולים לראות איזה בתי ספר יש, אתם יכולים להקיש עליהם כמובן, ולראות את הבית ספר, להיכנס פנימה, לקבל עליו ביקורת, ואתם יכולים לראות גם לאיזה אזור הוא שייך. בסדר? פה כרגע אתם רואים את הציון שלו, 9/10. פה בצד ימין יש לכם old school, אתם יכולים לראות את כל הבתי ספר ביחד, או לבחור private, public, בסדר, אתם יכולים לראות old school, ואז הוא בעצם נותן לכם את כל הבתי ספר בסביבה, אתם יכולים להסתכל, להיכנס לכל אחד ואחד, אוקיי, אתם רואים, זה מסומן בצורת תפוח, אדם וחווה, תפוח. קריים, אלה הדברים שיותר מעניינים בדרך כלל את הישראלים, וזה בדרך כלל כן חשוב להסתכל על זה, נושא של פשיעה. חבר'ה, זה לא דבר טוטלי, לא להתייחס לזה. אם זה צבעים קיים יותר, אתם יכולים לראות שפה זה ממש פשיעה גבוהה. בהרבה מקומות אתם כן תתקלו בצבעים האלה, של הבינוני נקרא לזה. פה כתוב לכם מספרים, אתם יכולים לראות
כמה מעצרים היו, תקיפות, גנבות, דברים שמאוד מאוד יפים ושקופים שפחות נתקלים בהם בארץ. כתוב לכם את התאריכים. יותר מזה, אנחנו נעשה זום לאותו אזור של הבית. בסדר? ופה אתם יכולים לראות כתוב 2. אתם יכולים להיכנס, כתוב לכם את התאריך, 3/1/2019, אוקיי? מה היה שם בדיוק? אוקיי? אנחנו לא יודעים מה הקייס בדיוק, אבל אנחנו כן יודעים מה היה. אנחנו אותו דבר עם תמונת לוויין, במקום שזה יהיה עם תמונת מפה. אוקיי, אז פה יש לכם, אתם רואים את כמות מקרים, מה היה, אתם יכולים לעבור פשוט אחד אחד. חבר'ה, גם על נושא של רעש, שהתקשרו להתלונן על רעש, זה יופיע פה. חשוב להבין את זה, לא להיבהל מכל הדברים האלה, כן, הצבעים יותר מעניינים. אם אנחנו עושים זום אאוט, אתם רואים שבסך הכל, פה יש אזור טיפה יותר בעייתי, ופה קצת, אבל בסך הכל המקום הוא די יפה, די נקי, כי זה ממש זום אאוט, ממש מתרחק, אם תראו, זה מחלף. שיש פה הרבה רחובות מסביב, אז האזור בסך הכל אזור נחמד, כמובן. זה נתון אחד מיני רבים שצריך להתייחס אליו. זה הסקטור של הקומיות. אוקיי? אם יש לכם רכב, זה המקרה הזה. אוקיי? מה המרחק, לאן אתם יכולים לנסוע בעצם באזור, והאם זה נגיש או לא נגיש. בסדר? אם אנחנו, ומה המרחק, אנחנו נראות 10 דקות, 15 דקות, הוא מראה לכם את זה אם אתם עושים עם האצבע. אם אנחנו מתייחסים לנושא של אוטובוס, אוקיי? אז אתם יכולים לראות שיש אזורים שהם פחות נגישים. שימו לב, 50 דקות זה כבר נהיה אדום, כי פה זה בעצם לפי זמנים. אוקיי? אז האזור הקרוב. רגל זה מן הסתם יהיה הרבה יותר קטן, זה כבר האזורים האלה, 5 דקות, ואם אנחנו נלך למקומות הרחוקים, זה 60 דקות, וגם פה 60 דקות. מומלץ דרך אגב, אזור מאוד יפה, אופניים, בסדר, זה מתייחס לזמנים ולמקומות בסביבה. Right? בוא נמשיך. Shop and eat. איזה מסעדות יש לנו בסביבה? אוקיי, גרוסרי, רסטורנט, אז אתם יכולים לראות בעצם לעשות גם פה זום אאוט, ולקבל את זה בדוטים, נקודות אדומות. אוקיי, אם בא לכם לראות מה זה, אתם פשוט יכולים לעשות זום אין ולהגיע לנקודה ולראות אותה. אוקיי, ולקבל ציון עליה כמובן. פה בצד ימין כמובן יש פירוט. תמיד. זה משהו שאלברט מאוד מאוד אוהב. את האוכלוסייה שבסביבה. מה הגילאים של האוכלוסייה? מידיאן אייג', מריד, כן נשואים, לא נשואים. כל הדברים האלה פה אתם יכולים בעצם לראות את זה. בסדר? סינגלים זה של אלברט. אוקיי? גילאים, אותו דבר פה אתם רואים את הצבעים. אנחנו יודעים שהנכס הזה, אנחנו מדברים על בערך גילאים של פלוס מינוס של סדר גודל של 34 אתם רואים. אוקיי? זה הממוצע. בשלב הבא יורדים למטה. דרך אגב, אם אתם רוצים, תמיד אתם יכולים לעשות אותו דבר עם לוויין בכל סקטור, ואז הוא צובע לכם את זה ממש, אתם רואים את זה. אם זה מעניין אתכם, אני לא רואה את זה כמשהו שימושי. בסדר? בסדר. יש לכם פה סייב, לא נכנס שייר אם אתם רוצים לחלוק את זה עם עוד אנשים. אוקיי, פה זה אותם דברים שראיתם מקודם, גם פה זה נמצא. הום דיטייל, הסבר על הבית. אוקיי, דיסקריפשן, פיצ'רס, יש דברים מסוימים, זה בדרך כלל צריך להתקן את הדברים האלה. פרייס היסטורי, שימו לב את המחירים, פתאום פה אתם רואים, וואלה, 23,700, סולד ב-18. אז פה זה דברים שאתם צריכים להגיד, אוקיי, למה זה ככה, ואז אתם בודקים, פה אתם לא תראו את זה מן הסתם, אבל אתם, אוקיי, השיפוץ פה עלה לנו 30 ומשהו אלף דולר, אז אתם בעצם מקבלים חשבונית, רואים מה עשו בשיפוץ, רואים תמונות לפני ואחרי. פה הוא מראה לכם בתים בסביבה, וכמה מוכרים אותם, אז אתם רואים שבסך הכל הם מחירו בסדר, לא להישען על זה. ופה אם אתם נוסעים להיכנס לנושא של משכנתה, אז פה זה נותן לכם הסבר, לא להישען על זה גם, זה תמיד להתייעץ. אוקיי, נושא של נגישות ונושא של... של נקרא לזה ידידותיות באזור הזה, אז אתם יכולים לראות למשל, האם צריך מכונית, הם ממליצים שכן, כלב, אותו דבר, האם יש פארקינג פלייס, איך חוגגים חגים, ממש תראו את הפירוט, חמוד, יפה, פחות מעניין אותנו, זה יותר מעניין את הדיירים שבאים לגור בבית הזה. ריוויוז, יש פה קצת, אם זה גם מעניין. כן, למטה אתם יכולים לראות פה עוד בתים, בעצם ש... נמכרים בסביבה, ומה המרחק שלהם מהנכס וכמה מבקשים על הבית. ולמטה כמובן, כמו בזילו, אתם מקבלים את הנושא של המתווכים. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.